אהלן, אני מרי, ואנחנו באתר מפתח התקציב. והפעם נדבר על הרכש הממשלתי, על התמיכות ועל ההתקשרויות. אז מהו הרכש? ראינו איך התקציב מתחלק, אבל איך הכסף יוצא, לאן הוא באמת הולך. אז איך אפשר לראות את זה? אז למשל, אנחנו רוצים לדעת כמה כסף המדינה מתקצבת תנועות נוער. בואו נבחר למשל את הצופים. נעמוד על שדה החיפוש ונקליד הצופים. מה שאנחנו רואים כאן, זה קודם כל יש את מועדון הצופים האורתודוקסיים, תנועת הצופים העברים בישראל, תנועת הצופים הערבים והדרוזים בישראל, ויש כאן עוד כל מיני סעיפים לא קשורים, כמו כביש הר הצופים וכן ה... אני אסביר לכם על העמוד הזה. אז קודם כל, הציור של המזוודה שאנחנו רואים כאן, אומר שזה ארגון, גוף או חברה. מצד שמאל אתם רואים מספר, זה מספר, מספר החברה או מספר הארגון, מה שנקרא ח"פ, או מספר עמותה. ואם אתם רואים ציור של ספר, זה לא ספר התקציב, זה אומר שזו תקנה תקציבית, ומצד שמאל כאן רואים את מספר התקנה. ובסוגריים רואים שנה, שזה אומר שהתקנה הזאת הייתה פעילה רק עד שנת 2003, כלומר היום היא כבר לא רלוונטית. יש כאן אפילו תקנה ישנה יותר, חוות הצופים מרכז, שאחרי שנת 92 היא כבר לא הייתה רלוונטית. אז אנחנו רוצים לבחור באחד הגופים ולראות בכמה כסף הוא מתוקצב. בואו נבחר את תנועת הצופים העבריים בישראל. ואנחנו נמצאים בעמוד הרכש. תנועת הצופים, כמו שאמרתי, ראינו את מספר העמותה שלה. אנחנו רואים שהיא מקבלת אה, סכום כסף מ-24 משרדים בסך קרוב ל-200 מיליון שקלים. בואו נראה איך זה מתחלק. אז יש לנו רכש, הודעות פטור ממכרז ותמיכות. בואו נתחיל מתמיכות. תמיכות אלה כספים שהמה, שהמדינה מעבירה לגופים שהיא רוצה לתמוך בפעילות שלהם, שהיא רוצה לקדם את הפעילות שלהם. אז אנחנו רואים שהכסף מגיע ממשרד החינוך וממשרד הרווחה. וכאן אפשר לראות את הסכומים ובאילו שנים הם ניתנו. בואו נפתח את הקטגוריה הזאת. ואנחנו רואים שלמשל בשנת 2016, התנו הצופים העבריים, קיבלה 13, קצת יותר מ-13 מיליון שקלים. 13 מיליון שקלים. וראינו שזה הגיע ממשרד החינוך. אנחנו יכולים לראות שזה הגיע עבור מתנדבים לשנת שירות ותמיכה בתנועות נוער. אלה הן תמיכות. בואו נראה מהו מה הרכש. אז כל ארגון יכול להתקשר עם הממשלה בפטור ממכרז או במכרז. אם הוא פטור ממכרז זה אומר שהוא קיבל את החוזה הזה מהממשלה לא למכרז אז אנחנו רואים שהצופים קיבלו כסף ממשרד הרווחה, משרד הקליטה והעלייה וממשרד ראש הממשלה. אפשר לראות כאן את הסכומים, את השנים, ואם נלחץ נראה פרטים, למשל בואו נראה את הפרטים הכי עדכניים, למשל כספי משרד הרווחה. כאן אפשר לראות את פרטי ההתקשרות, את הסכומים ואת כל המידע. יש כאן עוד מידע יותר מפורט שממש מוביל אותנו למידע המקורי באתר מינהל הרכש הממשלתי. אפשר לראות ממש למשל חוות דעת מקצועית ומסמכים שונים, יש כאן ממש קישור למסמכים. יש מידע נוסף לגבי הרכש והוא מידע מדוחות של היחידה הממשלתית לחופש המידע. אלה דוחות רבעונים שהתחילו, הממשלה התחילה לקבל אותם משנת 2015 וגם כאן יש מידע רבעוני לגבי סכומים שהוצאו בשנים שונות והועברו לגוף הזה. עד כאן הרכש הממשלתי. נתראה בסרטון הבא.